שלום, היום אני אלמד אתכם איך עושים קורוקה. זה קורוקה, זה בעצם אוכל יפני שמתאים גם לבנטו, והוא בעצם שילוב של נגיד ביסבול עם פאי רועים, נגיד משהו כזה, אבל אני עשיתי אותו גם בלי בשר וגם נטול גלוטן, שזה אולי קצת חילול הקודש, כי זה בערך כמו לעשות שניצל וינאי נטול גלוטן ובלי בשר, אבל בכל זאת זה מה שעשיתי. והנה המתכון. שני תפוחי אדמה כאלה בערך, בשביל לעשות את הפירה. בשביל לעשות את תחליף הבשר אני אשתמש בשלושה בצלים. אני אשתמש ב-100 גרם טופו, שתי פטריות יער כאלה. ואחר כך, כדי לעטוף את הכל בעטיפת שניצל, אני אשתמש בקורנפלור, אני אשתמש בתחליף ביצה טבעוני שהכנתי פה מבעוד מועד, ובפירורי לחם נטולי גלוטן. בשביל טיבול יש לי פה רוטב ווסטר צ'ר, יש לי פה צ'ילי, יש לי פה קצת רוטב סויה ומלח. עכשיו אנחנו מתחילים. אז אנחנו נשים סיר מים, ובתוך סיר המים אני שמה את שני תפוחי האדמה כדי שהם יתבשלו להם לאט לאט. בינתיים אנחנו מתחילים לחתוך את הבצלים. ואחרון חביב, טופו. אני אוציא אותו מהמים, ואת הטופו פשוט אני אפורר. אני אשים במחבת קצת שמן ואכניס לתוכה את הבצל. בזמן שהבצל מתבשל אני אשים את הטופו בתוך הקערית בחזרה, ואני אשים עליו קצת סויה וקצת צ'ילי, ואני אערבב אותו בעדינות. נוסיף גם טיפה רוטב ווסטר צ'יר. לאט לאט הבצל מתחיל להשחים. בשלב הזה אפשר להוסיף כבר את הפטריות. וכדאי להוסיף גם קצת מלח. נשים גם את הטופו בפנים. זהו, אני קיביתי את האש ועכשיו אני נותנת לתערובת להתקרר קצת בינתיים. טוב, כשתפוחי אדמה אני יכולה לנעוץ בהם מזלג עד הסוף, הם כבר מספיק רכים, עכשיו אני אוציא אותם. אני מקלפת אותם, עכשיו אני אתחיל למעוך אותם לפירה. ואל הפירה הזה אני מוסיפה עכשיו את התערובת של הבצל עם הטופו, למעשה מערבבת את הכל ביחד. עכשיו אני אתחיל ליצור קציצות כאלה, בערך בגודל כזה. לרוב עושים אותם קצת יותר גדולים, אגב עושים אותם קצת יותר גדולים וקצת יותר ביצתיים, אבל בגלל שאני רוצה להכניס אותם לתוך הבנטו אני אעשה אותם טיפה יותר קטנים כדי שיתאימו לי לקופסת הבנטו. עכשיו כל קציצה אני עוטפת אותה קודם כל בקורנפלור, ואז בתחליף ביצה הטבעוני, ואז בפירורים, וזהו, אני מניחה אותה פה. ככה אני ממשיכה עם כל הקציצות. בשלב הזה אפשר כבר להקפיא אותם,
או לטגן אותם. אם מישהו רוצה מטעמי בריאות להפות, אפשר גם להפות, אבל הקורוקה המקורי מטוגן. אז על האש יש פה עכשיו שמן, מה שנקרא טיגון עמוק. כעת אני אקח קורוקה אחד ונניח אותו אחד נוסף. נהדר.